גם אותו כתבתי שם ב-LA. זה נורא מצחיק, השיר הזה דווקא מדבר על הילדות שלי איכשהו. וכשהייתי ילדה היה לי מנהג מאוד מאוד מוזר, כי כך הרגשתי בטוחה. אל, תסתום את האוזניים רגע. אח שלי פה בקהל. אח שלי הגדול. וכשהייתי מפחדת, נגיד, כשהייתי הולכת לחברה שלי, שהייתה גרה ממש 2 מטר ממני, ובלילה היא לא היה לה כוח ללוות אותי, והיינו גרות ממש אחת ליד השנייה, הייתי הולכת לבד, ואז תמיד הייתי מסתכלת אחורה, כי היה לי איזה מין פחד כזה שמישהו עוקב אחריי, וכדי להגן על עצמי הייתי פשוט הולכת באמצע הכביש. זאת אומרת, זה לא היה יום כיפור או משהו כזה, זה היה יום רגיל, והייתי הולכת על הכביש, לא על המדרכה, כי שם הרגשתי הכי בטוחה. ובאלי זה פתאום חזר אליי, ישבתי במרפסת גם באחד הלילות, ופתאום היה לי איזה מין רעיון, אמרתי, וואי, שנייה, רגע, והלכתי לחדר, לקחתי את הגיטרה, וזה מה שיצא. Just make me feel alive. It just makes.
היה לו דירים סטורי. אולי נעשה אומר אדם, תרים אדם, מה הוא עושה? Bad idea. לא הייתי במספיק הופעות שלו. יוטה!